טוב, היום זה פרק שמלמד אותנו דברים שלא ידענו כמובן, וזה מלמד אותנו שיכול להגיע ניצוץ של נשמה לגוף עכשיו בגלגול הזה, ויחד איתו יכול להגיע עד שלוש נפשות ישנות, ואנחנו פה הרב גינזבורג קליט על אריכות ימים שנים טובות, יסביר לנו על הבעל שם טוב, מי היו הצדיקים שהיו יחד עם הבעל שם טוב הקדוש, ומזה לומדים על, שזה אפשרות על כל אחד, זאת אומרת ערב שבת שלום לכולם. אז מזה לומדים שלך יש את הנפש שלך, ויחד איתך יכול להיות עוד שלוש נפשות שכבר היו בעולם. זה משהו אחר מעיבור, אנחנו עוד מעט נראה. עכשיו, אז פה הקטע הזה שכתוב באותיות קצת אחרות, זה מה שכתוב בשער הגלגולים, בהקדמה ה'. חלקם היו בגן עדן, כן. אבל בוא נתחיל ללמוד, ואת השאלות, נענה על כל השאלות בלי נדר, מה שנדע לענות בהמשך, בעזרת השם יתברך. כי עד שלושה נפשות מגולגלות וישנות עם נפש אחת חדשה. יכולות להתגלגל יחד בגוף אחד מיום שנולד, באופן שהן ארבע נפשות יחד. וזה סוד על רביעים. גם זה סוד פעמיים שלוש עם גבר, כי שלושה נפשות מגולגלות יוכלו להתגלגל עם גבר אחד, הוא הנפש החדש הזה. אבל יותר מזה אי אפשר להתגלגל ביחד. אמנם אפשר להיות פחות מחשבון זה, כי אפשר להיות שתתגלגל נפש אחת לבדה בגוף אחד, או נפש אחת מגולגלת עם נפש אחת חדשה בגוף אחד, או שתי נפשות מגולגלות לבדם בגוף אחר, או שניים מגולגלות עם חדשה אחת, או שלושה מגולגלות לבדם, או שלושה מגולגלות עם חדשה אחת, אבל יותר חשבון זה אי אפשר להיכנס בגוף אחד. אז מה הולך פה? דבר ראשון, זה רק בגברים, לא בנשים. דבר שני, זה יכול להיות שהנפש הזאת היא באה לבדה. יכול להיות שהיא באה עם עוד אחד, יכול להיות שהיא באה עם שתיים, יכול להיות שהיא באה עם שלוש, יותר מזה אי אפשר. זאת אומרת, זה עד ארבע, והשלוש הנוספות, אבל זה לא חייב להיות שיש שלוש, יכול להיות ולבדו, בעל ואישה זה נשמה אחת, שהתחלקה לשני גופים, אז לכן ממילא זה קשור גם אליה. אבל בואו, ברשותכם, בואו נלמד לפחות איזשהו קטע, ואחרי זה. עכשיו יכול להיות גם מצב, יכול להיות גם מצב שאין נפש חדשה. יכול להיות שיש נפש שכבר הייתה ורק היא באה, בלי צירופים. אז יכול להיות שיש נפש אחת שמצטרף אליה אחד, או שתיים, או שלוש, או לא, או נפש מלפני זה, שרק היא באה. או שיכול להיות שניים בלי חדשה, שניים ישנות או שלושה ישנות. אז זה אמרנו את כל האפשרויות. וזה לומדים מהפסוק, פירוש זה מלמד שיחד עם נשמה חדשה יכולים להתגלגל לכל היותר שלוש נפשות נשמות ישנות, פעמיים שלוש. שתיים או שלוש נשמות ישנות יכולות להתגלגל עם גבר עם נשמה אחת. אז אמרנו את כל האופציות שיש אמרנו את כל האופציות שיש בדבר הזה. עכשיו, למה הן באות? נגיד, הגיע נשמה ויחד איתו, סתם דוגמה, הגיע 1, 2, 3. למה הן באות? כי יש להם מכנה משותף.
נכון, לתקן. יש להם מחנה משותף עם עם הנשמה הזאת, וזה מה שיהיה כתוב פה. לנשמות אלו, המופיעות יחד בגוף אחד, ישנו מכנה משותף, כפי שמבאר הארי הקדוש ז"ל, ודע כי אלו המתגלגלים יחד בגוף אחד כנזכר, אינו נוהג אלא בזמן שכולם נאחזים בשורש אחד. אז הנה, עניתם לנו נכון מאוד את התשובה הכי נכונה, שהם מאותו שורש. אז אם זה סתם דוגמה, נגיד השורש הוא יוסף הצדיק, אז כולם יהיו מהשורש הזה, לא יכול להיות פתאום נשמה מיהודה, מיהודה שפתאום תבוא פה, אין כזה דבר. זאת אומרת, הם, אותם, כל הנפשות הם, הנשמות, הם שייכות לאותו שורש, כי יש רצון לשורש לתקן את כל מי ששייך אליו. אז עכשיו, אם נדמיין למה זה דומה, אז זה דומה לתזמורת. בתזמורת צריך להיות הרמוניה, אי אפשר שפתאום הכינור ייתן איזה כמה בחיות בפני עצמו, והטוף פתאום ייתן איזה כמה בומים של בכלל לא שייכים לזה, זה הכל צריך להיות בהרמוניה. רק שנייה, אני חייב רגע לעצור, שנייה, אני חייב לצאת רגע אחד. מקריב. הנשמות, הן באות כולם בהרמוניה כדי לתקן את מה שצריך בשלמות. סתם דוגמה, להבדיל, שעולה לי כרגע, נגיד מישהו עבר חס ושלום ועל אף אחד בישראל, תאונת דרכים. ובו זמנית, יש כזה דבר, מנתחים אותו גם ברגל וגם בריאות וגם בצלע מצד זה, אז יכול להיות שלושה רופאים שעובדים עליו בו זמנית, כל אחד תקן לו משהו אחר. זה סתם דוגמה, רק כדי להבין שאת כאילו את הסיטואציה שהם עובדים בהרמוניה. הופעת נשמות אלו ביחד שכולם משורש אחד מזכיר הרכב של תזמורת המנגנת יחד בהרמוניה. אי אפשר שכמו שאמרתי קודם הכינור פתאום ייתן איזה זה בכלל משהו שלא שייך לתיקון של ה... זה חייב להיות כמו גלגלי שיניים של שעון. אי אפשר שגלגל אחד פתאום יתחיל מהר או לאט. כמו גלגלי... הכל עובד בהרמוניה. נשמת אדם הראשון... כללה את כל 60 ריבו נשמות ישראל ואת השורשים. כל שורש גם 60 ריבו. אז 60 ריבו כפול 60 ריבו ו-360 מיליארד ניצוצות של נשמות. אנחנו ניצוץ של נשמה. האדם הראשון כלל 60 ריבו שורשים, נשמות של נשמות ישראל. לכן לכל נשמה בישראל יש שורש באיבר מסוים בקומתו של אדם הראשון. את זה הסברנו בשיעור הקודם. שחוץ מזה שיש 60 ריבו יש רמח איברים. וכל נשמה תפוסה באיבר אחד. נתנו דוגמה הרמב"ן בפאה הימנית והרמב"ם בפאה השמאלית של אדם הראשון. ואיפה אנחנו? רבי ראש, ודאי. איפה אנחנו? בעקב, יפה. אנחנו נשמות של עקבתא דמשיחא, משיחא זה אדם הראשון, ואנחנו הנשמות של העקב של אדם הראשון, זאת אומרת, מאוד, נשמות מאוד מגושמות.
כן, ומי שלא מאמין שיסתכל על עצמנו. ודאי שכל הנשמות, זה לא משנה איפה הם, גם הנשמות שהם בלב, גם הנשמות שהם במוח, כולם קשורים לראש, כולם. אם, מי נותן את הפקודה, מי נותן את הפקודה לעקב, לעקב ללכת? מי נותן את הפקודה לעקב ללכת? הראש. הראש נותן את הפקודה. ואם יש מקווה חם, אז איך אתה בודק אם להיכנס? אתה לא מכניס את הראש לבדוק אם המקווה חם, אתה מכניס את הרגל. אז מי נתן את הפקודה להכניס? הראש נתן את הפקודה להכניס. זה הכל מקושר, הכל מקושר. אנחנו נשמות מאוד מאוד מגושמות. אבל המכה בפטיש של הגאולה זה יהיה דווקא של הנשמות המגושמות. שהם כבר תקנו כמעט את הכל, אנחנו נשארנו עם איזה פירור לתקן אותו. אבל זה עניין אחר כרגע, בוא נתמקד במה שלומדים כרגע. לכן לכל נשמה בישראל יש שורש באיבר מסוים בקומתו של אדם הראשון. אותו השורש כמובן כנגד השורש הרוחני שלה בעולמות העליונים. כיוון ששורש אחד הוא בעצם איבר אחד של אדם הראשון. לכן, לכל איבר כולל ארבע מרכיבים, את זה דיברנו שבוע שעבר. זוכרים? ממה מורכב כל איבר בגוף, שהם אור, גידים, בשר עצמות. אז יש נשמות שמהאור של האיבר, יש נשמות שמהגידים, יש נשמות שמהבשר, יש נשמות שמהעצמות, אבל זה, נגיד, מהגולגלתה. אז יש ארבע בגולגלתה, יש פה עצם, יש פה בשר, ויש פה אור, ויש גידים. ואם זה ביד, כל אחד זה איפשהו. לכן, לכל שורש יש ארבע מדרגות. פעמים שאדם רשע מתייחס לצדיק גדול, כיוון שהם אותו שורש. אז לפני שאני אסביר, במה שאמרנו פה, אור גידים בשר עצמות, מי יהיה הכי חיצוני? מי יהיה הכי חיצוני? האור, ומי יהיה הכי פנימי? העצמות והגידים והבשר זה ביניהם. אז הנה כבר זה נותן לכם את התשובה למה שעכשיו יהיה כתוב. אלא שהרשע הוא מהחיצוניות של אותו שורש. והצדיק מפנימיותו. רק יש לי, רגע, יש לי שיחה מארצות הברית, רק רגע. אריה שלום, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. עכשיו, יכול להיות שמאותו שורש יהיה צדיק ויהיה רשע. אז מה יהיה התאווה של הצדיק? אם יש מהשורש שלו, והוא יכול להיות שהוא גר לידו הרשע הזה. מה יהיה התאווה של הצדיק? לתקן אותו. התאווה של הצדיק תהיה לתקן את הרשע. אז הוא יעשה הכל כדי לתקן אותו. הבנו? אלא שהרשע הוא מהחיצוניות של אותו שורש והצדיק מפנימיותו. ולכן ביום הכיפורים, כן, לכן ביום הכיפורים אנו מזכירים את העבריינים, כדי לבטא את שלמות ישראל בהרכב מלא של צדיקים
בינוניים ורשעים, כפי ששורשם המיוחד בעולמות העליונים. אז מי יהיו הבינוניים? אז הם יהיו גידים ובשר. כלל גדול בתורת הגלגולים המתייחס מאוד להשגחה הפרטית הוא שכל אדם המקרב רחוקים לעבודתו יתברך, וכן כל האנשים שהוא פוגש בחייו ומתייחס אליהם בכל צורה שהיא, כולם הם משורש נשמתו, חלק מאותו השורש שלו עצמו, על כך נאמר מהשם מצעדי גבר קוננו לדרכו יחפוץ. וכאן אתם מתחילים להבין מה שאמרתי לכם, שמי שבשיעור הזה, אז הוא משורש של יוסף הצדיק. פה מתחילים להבין. מה כתוב פה? כל מי שאתה פוגש בחיים שלך, כל מי שאתה פוגש בחיים שלך, רק רגע, יש פה הודעה מברית. אוקיי, אז קמינצקי כן השתתף, ואז מה שחסר לו כרגע, זה עוד 800 דולר. טוב, אז ברוך השם, ברוך השם. אז לכן, תראו מה שכתוב פה. אז הכלל גדול בגלגולים הוא שכל אדם המקרב רחוקים לעבודתו יתברך, וכן כל האנשים שהוא פוגש בחייו, הוא מתייחס אליהם בכל צורה שהיא, כולם משורש נשמתו. אז אם דיברנו אתמול על העניין שמישהו הלבין את פניך, אז זה תיקון בתוך השורש. דיברנו שהלבנת פנים זה המתנה הכי גדולה שאדם, ביזיון, זה המתנה הכי גדולה שאדם יכול לקבל. אז קיבלת תיקון, קיבלת בתוך השורש, כל השורש מתוקן מהדבר הזה. אז כל מי שמקושר, כל מי שאתה פוגש, יכול להיות בדואר, יכול להיות בבנק, הכל שייך לאותו שורש. ובטח אם אתה מקרב ומלמד, אז כולם שייכים לאותו שורש. אז מי שכאן, אז הוא שייך לשורש של יוסף הצדיק. ואז יוסף הצדיק צריך להיזהר מהניסיון של אשת פוטיפר. מי שמהשורש של יוסף הצדיק צריך להיזהר מהניסיון של אשת פוטיפר, מאוד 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 צריך להיזהר. אז הבנו את העניין הזה, אני חוזר על זה כי זה דבר מאוד מאוד חשוב. כלל גדול בתורת הגלגולים, המתייחס מאוד להשגחה הפרטית, הוא שכל אדם המקרב רחוקים לעבודתו יתברך, וכן כל האנשים שהוא פוגש בחייו, הוא מתייחס אליהם בכל צורה שהיא, כולם ממשורש נשמתו. חלק מאותו השורש שלו עצמו, על כך נאמר מהשם מצדי גבר קוננו לדרכו. כה יחפוץ. עכשיו, אם זה ככה, נו ברור, הרב גינזבורג זה ראש, אחד הראשים, אחד מהראש של השורש. הרב גינזבורג זה גלגול של רבי נחמן מברסלב. ורבי נחמן מברסלב, כתב את התיקון הכללי, שזה תיקון הברית, שזה תיקון היסוד. אז אחד ועוד אחד שווה שתיים. יוסף הצדיק הוא השורש של הכל. כל הארגון שלנו התחיל אצל יוסף הצדיק. כל ברית יוסף יצחק התחיל אצל יוסף הצדיק. הרבי זה עניין אחר. אנחנו לא, ברבי לא מבינים. יכול להיות שהוא שמע חדשה, לא יודע, לא ראיתי שמישהו כותב על הרבי.
אי אפשר להגיד מה שאני, אני לא יכול להגיד שום דבר על מה שאני לא יודע. אז ככה. זה לא קשור לצאצא, גם אני צאצא של בחולה. אתה יכול להיות צאצא של דוד המלך, אבל בשורש אתה משהו אחר. זה לא הולך לפי מה שאתה בן אחרי בן או בן אחרי בת מדוד המלך. אנחנו מהשפול הזה, אנחנו מהמהר"ל הקדוש ומרש"י, וזה עולה לדוד המלך. זה לא מה שהמשפחה שלך, זה שורש נשמה, לא השורש המשפחתי. נו, אם אתם מרש"י, אז אתם משפחה איתנו. יפה, יפה. עכשיו, פה יש התבוננות. הרי אתם יודעים שאנחנו, כל דבר שאנחנו לומדים, אנחנו אוהבים להתבונן. מה התבוננות פה? מה הוא כותב לנו? שכל מי שאתה פוגש, כן, כל האנשים שהוא פוגש בחייו, מתייחס אליהם בצורה כלשהי, כולם משורש נשמתו. אז מה יוצא פה? יוצא פה, יכול להיות שמישהו חטף לך את החניה. מהשלה הקדוש, יפה. אז הקלה שלי, הבת של זמרון היא הקלה שלי. והיא נשואה לבן שלי, והם גם כן מהשלה. ככה שהנכדים שלי הם גם מהשלה. אבל המדהים הוא שהחתונה היא בתוך דוד, הם בתוך דוד המלך. בתוך המשפחה של דוד המלך. אבא שלי הוא צאצא מדוד המלך, ואמא שלי היא צאצאית מדוד המלך, אבל משני ענפים שונים לגמרי. אבא שלי הוא מהשפול לזיידה ומהבעל שם טוב, ואמא שלי מהרב אוירבך, שהוא היה החתן של המהרש"ל. מאבא שלי זה עולה למהר"ל, שהיה קיצור, כן, יפה. ברוך השם. יפה, יפה. אז מה ההתבוננות פה? ההתבוננות פה, יכול להיות שמישהו חטף לך את החנייה. אז אתה מתחיל לריב איתו, מה אתה חוטף בזה? בדיוק ההפך. היות וכל מי שאתה פוגש הוא מהשורש שלך, אז אתה לא יכול לריב איתו. אתה צריך לקרב אותו, אתה צריך להראות לו דוגמה אישית בעבודת השם. כי כל העניין של השורש הוא לתקן את השורש. אז אם שניים רבים, יכול להיות שהם מאותו שורש, אז הם עושים בדיוק את ההפך על מה שהם באו. כי הם באו על התיקון, הם לא באו על הקלקול. וזה כל הסיפורים שסיפרנו לכם על ויתורים. כי אם אנחנו מאותו שורש, ואחד עושה לשני רע, אז השורש לא רק שהוא לא נפגשנו על מנת לתקן, לא רק שזה לא מתקן, זה מקלקל. אז זה ההתבוננות פה, שאם שניים הם אותו שורש, אז יכול להיות שאחד עשה לשני איזה נזק, והוא צריך לוותר, או לעשות כל דבר בשביל התיקון, כי השורש צריך להיות מתוקן, ואז ממילא פרטים, אם העץ מתוקן, אז העלים בטח שהם מתוקנים, אבל אז ההתבוננות פה היא שכל מי שאנחנו, זה בדיוק אותו התבוננות שאליהו הנביא יכול להתחפש לכל אחד. יכול להתחפש לבעלך, יכול להתחפש לאשתך. אליהו הנביא יכול להתחפש לכל בן אדם בעולם, לערבייה הוא יכול להתחפש. אז צריך לתת כבוד לכל בן אדם, כי אם לא, מה, אתה תפגע באליהו הנביא? עכשיו מוסבר. כל זה הוא משום שכל שורש מורכב מפנימי
פנימיות עד החיצון שבחיצוניות. אז זה הולך ככה. פנימי וחיצון, ופנימי של הפנימי וחיצון של החיצון. אז זה ארבע. מה אמרנו? שזה אור, גידים, בשר, עצם. אז זה ארבע. ומשום שכל שור קוש מורכב מפנימי, פנימיות עד החיצון שבחיצוניות. הסדר שהנשמה חדשה יורדת לעולם ומתלבשת בגוף. אם היא זוכה במעשיה, כן, ודאי צריך את מידת ההשתבות בשביל זה. אם היא זוכה במעשיה, היא עולה בשלמות לשורשה. ואם היא לא זכתה להשלים את עצמה באותו הפעם, הרי שבפעם הבאה שתרד לעולם, היא כבר נחשבת לנשמה ישנה לגלגול. נשמה חדשה זה נקרא רק מי שפעם ראשונה בעולם, ואף פעם לא היה בעולם. ברגע שנשמה יורדת עוד פעם, ולא משנה באיזה צורה, כי יש הרבה צורות שיכולה לרדת, זה כבר נחשב לגלגול. עד כאן הבנו? עכשיו, נשמה זו יכולה לחזור בגלגול לבדה, או אפשרות אחת שהיא חוזרת לבדה. אפשרות נוספת, או ביחד עם עוד חלק חדש, נשמה חדשה מאותו שורש. אז זה שני עבודות שונות לחלוטין. אז לפי זה, כמה אפשרויות יש של התלבשות הנשמה בגוף? שבע. מכאן ניתן להסיק שישנם שבע אפשרויות של התלבשות הנשמה בגוף. הראשון, נשמה חדשה משורש מסוים. פעם ראשונה שהיא באה, היא באה לבד. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, נשמה ישנה משורש מסוים, אבל היא לא באה עם נשמות נוספות איתה. אפשרות שלישית, נשמה ישנה או נשמה חדשה יחד באותו הגוף. אפשרות רביעית, שתי נשמות ישנות יחד באותו הגוף, זאת אומרת שאין פה נשמה חדשה, שתיים ישנות. אפשרות חמישית, נשמה חדשה אחת יחד עם שתי נשמות ישנות באותו הגוף. אפשרות שישית, שלוש נשמות ישנות באותו הגוף, בלי נשמה חדשה. והאפשרות השביעית, שלוש נשמות ישנות ונשמה חדשה אחת באותו הגוף. זה השבע האופציות שיש. אז האם יכול להיות יותר מנשמה אחת חדשה בגוף לפי מה שהרגע למדנו? נשמה חדשה יכול להיות בגוף אחד יותר מאחד? לא. נשמות ישנות יכול להיות יותר מאחד? כן. עד כמה? עד כמה? נכון מאוד. עד כמה? עד שלוש. הכלל הוא שלא ייתכן יותר מנשמה חדשה אחת, ושלוש נשמות ישנות. על פי דברי הארי הנ"ל, הארי הקדוש הנ"ל, בסוד הפסוק פעמיים שלוש עם גבר. בחלוקה כללית, על פי האמור, ישנם ארבע מצבים כלליים בהתפשטות הנשמה בגוף, בסוד שיר פשוט, כפול, משולש ומרובה. שיר פשוט זה יהיה או נשמה חדשה אחת או נשמה ישנה אחת. שיר פשוט. מה הוא אמר לנו קודם? שזה כמו הרמוניה של תזמורת. אז שיר פשוט של התזמורת זה רק כלי אחד. אז הכלי הזה זה או נשמה חדשה. למשל החתן שלי,
ומנגן. אז לפעמים הוא מנגן בעצמו, לפעמים הוא מנגן עם עוד תזמורת. השיר פשוט, נשמה חדשה אחת או נשמה ישנה. שיר כפול, אז מה יהיה השיר כפול? זה גם יהיה או. זה שתי נשמות, אחת חדשה ואחת ישנה, או שתי נשמות ישנות. שיר משולש, נשמה אחת חדשה ושתי נשמות ישנות, או שלוש נשמות ישנות. שיר מרובע, נשמה אחת חדשה ושלוש נשמות ישנות. אז אם כאן ישנם כאן ארבעה הרכבים ושבע אפשרויות. אם זה ארבע, אז מה זה ישר אומר לנו? ארבע אותיות שמות השם. ארבעת ההרכבים, זה הכל בנשמה, זה הכל אורות, אורות. זה כמו שיש הופעה של אברהם פריד בחל התרבות. אז יש אור צהוב, אור מהצד הזה, מאירים עליו אור צהוב, מצד הזה אור אדום, מצד הזה אור ירוק, מצד הזה אור כחול. אז אם הכחול והצהוב נפגשים, נהיה אור ירוק. לא, הנשמות זה על מנת לעזור. הנשמות זה על מנת לעזור להגיע לתיקון. אז יש כאן ארבע הרכבים, שבע אפשרויות. ארבעת הרכבים כנגד ארבע אותיות שם הוויה, יוד, קי, וו, קי, אז הצדיק מי יהיה? היוד. וכנגד ארבע מרכיבי האיברים שאמרנו שהם עצמות, גידין, בשר ואור. עכשיו, אם יש את ההרכב שיש נשמה, הרי יכול להיות בלי נשמה חדשה, אבל אם יש נשמה חדשה, וזה בדורות שלנו יותר נדיר, אז במקרה שאכן מתגלגלת נשמה חדשה עם עוד שלוש נשמות ישנות, אז מי יהיה היוד? מי יהיה הכי פנימי? הישנות או החדשה? החדש, יפה. כל הכבוד. הרי שהנשמה החדשה היא הפנימית ביותר, החוכמה יוד שבשם הוויה, כנגד העצמות, ושלושת הנשמות הישנות הם כנגד שלושת האותיות השם ה' ועוד ו' ועוד ה', וכנגד הגידין הבשר והאור. ופה הוא נותן לנו דוגמה נפלאה על מישהו שהגיע עם נשמה חדשה ועוד שלוש נשמות ישנות, ומי זה המישהו הזה? אור האורות ולמעלה מזה, הבעל שם טוב הקדוש. מאור, הבעל שם טוב לא היה אור, הבעל שם טוב היה מאור. המאורות הגדולים. אז בוא נלמד, ומזה, מהדוגמה של הבעל שם טוב, נלמד על אפשרויות שיש בעניין הזה שעד כה הוסבר. עד כאן כולם הבינו? כן, יפה. נשמת הבעל שם טוב. כך היה עם הבעל שם טוב, שלוש נשמות ישנות התגלגלו יחד עם הנשמה העיקרית של הבעל שם טוב, ואלו הן. אז מי התגלגל עם... אז הנשמה של הבעל שם טוב הגיעה חדשה, והצטרף אליה עוד שלוש נשמות, למעשה מפתיעות מאוד. אחד, זה נשמע צדיק נסתר שחי בצפת בזמנו של האריזל. שתיים, נשמת רב סעדיה גאון. שלוש, נשמת דוד המלך. אז
פה אתם יכולים להבין שאומרים על מישהו שהוא נשמתו, אם זה במקרה הזה של הבעל שם טוב, אז אומרים נשמתו היא מסעדיה גאון, נשמתו דוד המלך, הכוונה פה בפרט הוא שבאו איתו הנשמות האלה. והוא שייך הם אותו שורש. עכשיו, מה הסיפור? מה הסיפור של הצדיק הנסתר בצפת? זה סיפור מאוד מפורסם, גם סיפרנו לכם אותו. הסיפור של הצדיק הנסתר בצפת הוא שהיה יהודי פשוט, עם הארץ. וביום של הבר מצווה שלו עשה מצווה ענקית. לא כתוב מה. עשה מצווה ענקית. ואז נהיה בזה רעש גדול בשמיים, ואמרו שחייבים לנסות אותו. אז אליהו הנביא הופיע אליו, וגילה לו, דפק לו בדלת, ואמר לו, אני אליהו הנביא, ביום של הבר מצווה שלך עשית מצווה גדולה, עצומה, אני אליהו הנביא, התגלה לו. תגיד לי מה עשית. אז הוא אמר לו, אני לא יכול לגלות לך, כי עשיתי את זה אך ורד לכבוד השם יתברך. ואז הוא אמר לו, תחיל לפתות אותו, אני אעשה אותך השיר הכי גדול בעולם, רק תגיד לי מה המצווה שעשית. הוא אמר, לא רוצה להיות השיר הכי גדול, לא רוצה להגיד, עשיתי את המצווה לכבוד השם יתברך. ואז הוא אומר לו, ככה וככה, מנסה לפתות אותו, אני אגלה לך את סודות התורה. לא, לא מגלה. והיה כזה רושם בשמיים, מזה שאפילו לאליהו הנביא הוא לא מספר מה הייתה המצווה שהוא עשה בה. אליהו הנביא ידע מה המצווה, כן? הוא לא גילה, אז שלחו את אליהו הנביא להתגלות אליו ולמד אותו. הוא היה עם הארץ, בהתחלה הוא לימד אותו א' ב', אחרי זה הוא לימד אותו חומש, משנה, גמרא, ואחרי זה לימד אותו סודות, והוא היה נסתר. ואחרי זה הוא הגיע בבת שם טוב הקדוש, שזה כמעט 200 שנה אחרי. זה כמעט 200 שנה אחרי. ונשמת רבי סעדיה גאון זה בזמן הגאונים. הגאונים היו אחרי האמוראים ולפני הראשונים, שזה יותר מ-1,000 שנה, ודוד המלך היה לפני 2,500 שנה. התחברותן של שלושת הנשמות הישנות לנשמתו החדשה של הבעל שם טוב הקדוש הייתה באופן הבא. הנשמה הפנימית בבחינת היוד שבשם חוכמה כנגד העצמות הייתה נשמתו החדשה והעיקרית של הבעל שם טוב הקדוש. על הנשמה הזו הייתה מלובשת נשמת הצדיק הנסתר מצפת בבחינת A שבשם הבינה וכנגד חלק הגידין. אז הבינה זה כנגד הגידין. שתי בחינות אלו, החוכמה והבינה, מוגדרים כתרן רעים דלא מתפרשים, כמו שני רעים שלא מתפרשים, הם האב והאם של הקומה, של קומת הנשמה הכללית. עכשיו, אז הנשמה היותר פנימית שהייתה קרובה לנשמה החדשה, היא נשמת הצדיק הנסתר בצפת. על הנשמה הזאת התלבשה, על הנשמת אותו הצדיק לשמה, נשמת רבנו סעדיה גאון, בבחינת וו שבשם, שם השם, תפארת כנגד חלק הבשר, ועל כולם, דווקא הבחינה הכי חיצונית, זה הייתה של דוד המלך. על כל אלו התלבשה נשמת דוד המלך,
בבחינת אי האחרונה שבשם מלכות הוא כנגד חלק האור. לכל אחד מנשמות אלו הייתה תכונה מיוחדת שהפיינה את הבעל שם טוב הקדוש. תכונת הצדיק הנסתר, הוא לא גילה לאליהו הנביא מה המצווה שהוא עשה ביום הבר מצווה, אז זה הצניע לכת. תכונת הרס"ג, רבנו סעדיה גאון, כל ימיו בתשובה, בעל שם טוב הקדוש היה כל ימיו בתשובה, הלוואי עלינו. הבעל שם טוב הקדוש היה כל ימיו בתשובה, הלוואי עלינו. תכונת דוד המלך, ידיו מלוכלכות בדם, שפיר ושיליה כדי לתאר אישה לבעלה, זאת אומרת אלה שאלות בנידה, שבאים לרב עם ה... והוא אומר אם אפשר לטבול או לדחות וכו'. העצם, שהוא היוד של שם הוויה, שעליו מלבישים שלושה לבושים, שהן הגידין, הבשר והאור, כנגד שלוש אותיות שבשם, קי וו קי, מבחינת ההווה המתמיד. והיוד מהווה ומניע את ההווה התמידי. פנימיות ה' ו' ה' הוא הצנה הלכת. ה' זה הצנה הלכת. ו' אמצעו כל ימיו בתשובה. ה' אחונה וחציניותו, דהיינו הופעתו כלפי חוץ, הוא ידיו מלוכלכות בדם. כל ניצות של נשמה חדשה הוא על שם התורה החדשה של אותה נשמה. הבעל שם טוב הקדוש הוא דמות משיחית, זה ברור. העיר וגילה תורה חדשה, אז לאיזה פסוק זה שייך? תורה חדשה מאיתי תצא מבחינת נשמתו החדשה, שזה תורת החסידות, שזה תורתו של משיח. תורתו החדשה של הבעל שם טוב הקדוש המשקפת את כל המתרחש בזמן זה בעולמות העליונים והתחתונים. ובעיקר מה שמתחדש למטה במציאות שהיא ההשגחה הפרטית וכל נושאי תורת החסידות היא מנשמתו החדשה של הבעל שם טוב. סוד הצדיק הנסתר, אופה מה קרה פה. סוד הצדיק הנסתר, הצדיק הנסתר שבא בגלגול בבעל שם טוב הקדוש לא היה תלמיד חכם בגלגול הקודם. האדם פשוט, בהגיעו לגיל מצוות הוא זכה לקיים מצווה מאוד מיוחדת וגדולה, באופן טבעי לא סיפר זאת לאף אחד, כיוון שכוונתו הייתה רק לשמו התברך. על כך בחן אותו הקדוש ברוך הוא, ושלח אליו את אליהו הנביא זכור לטוב. כאשר הגיע אליו גילה לו שהוא אליהו הנביא, וכמובן שהוא האמין ביותו תמים, לבסוף אחרי גלגול שיחה, ביקש בנו אליה הנביא שיספר לו מה הוא עשה כבר, מה הוא עשה ביום הבר מצווה שלו. השיב לו היהודי הפשוט, אמנם אתה אליהו הנביא ואני ודאי חייב בכבודך, אבל כיוון שמה שעשיתי היה רק לכבודו, שלשם התברך, אינני יכול לספר לך על כך. סירובו לספר את מעשה המצווה לאליהו הנביא, עורר רעש גדול בשמיים, כיוון שלא הייתה פשטות, וצניעות כזאת מעולם. תכונה זו היא תכונת הצניעות שזכה לאותו צדיק נסתר. לכן אחר כך חזר אליו אליהו הנביא ללמד אותו את תורה. אבל כיוון שבאותם ימים לא יכול להתגלות, שהרי כל תכונתו והצניעות נשמתו הייתה בחינת צדיק נסתר, אב טיפוס של צניעות, לכן שכרו האמיתי היה שהוא זכה לחזור בגלגול עם נשמתו החדשה של הבעל שם טוב הקדוש, ולהיקרא צדיק נסתר שאין לדעת את שמו, כי בחינתו היא הצניעות. זאת גם הסיבה שהבעל שם טוב היה בבחינת צדיק נסתר, והצטרף לחבורה של צדיקים נסתרים עד שנתגלה. כך זכה הצדיק הנסתר לחזור בגלגול בבעל שם טוב הקדוש, והתגלותו של הבעל שם טוב הקדוש גם הוא נתגלה, וזכו ישראל ליהנות מאורו. יש פה הרבה התבוננויות, אני לא נתבונן בהכל,
נתחיל כמה התבוננויות קטנות שצריכים לעשות בסיפור הזה. דבר ראשון, מה זה ההתבוננות? זה הצני הלכת. אם אתה זוכה לעשות מצווה גדולה, אל תספר את זה לאף אחד. א', ב', מה עוד לומדים פה? לומדים פה שאם מישהו עשה מצווה גדולה, ועשה רושם גדול בשמיים, מה יקרה? ינסו אותו. ינסו אותו. עכשיו, לנסות אותו זה יכול להיות או על ידי תלוי בגודל של המצווה, זה יכול להיות או על ידי השטן, חס ושלום, או על ידי אליהו הנביא, או על ידי עוד דברים. אז יכול להיות שעשית איזה מצווה גדולה, עכשיו ינסו אותך. בדיוק ההפך ממה שאנחנו חושבים. עשית מצווה גדולה, עכשיו ינסו אותך, זה כמו אברהם אבינו, שהוא גילה לכל העולם שיש בורא לעולם, אז מה עשו לו? זרקו אותו לאש. זאת אומרת, שאם אתה עושה משהו גדול, מה יקרה לך? לא יצא יד משמיים וייתן לך סק של זהב, מטבעות זהב, מה יקרה? שאם תעשה מצווה גדולה, ינסו אותך. אז יכול להיות או על ידי סתרא אחרא ניסיון, או על ידי קדושה, אליהו הנביא. וכל השורשים של זה, כן? או על ידי השטן, או על ידי אליהו הנביא, ועל שורשים של זה. אז אם עשית משהו גדול, מה יקרה? למה אתה צריך לצפות שיקרה? עשית משהו גדול, למה אתה צריך לצפות שעכשיו יקרה? ניסיון, בדיוק. ניסיון. עכשיו הניסיון, מה זה ניסיון? ניסיון זה נס יוון. בתוך הניסיון יש את שני החלקים, הנפש הלכית, הנפש הבהמית. נס, חנוכה, שניצחנו את יוון. יוון, שלוש קליפות הטמאות, והנס להתנוסס. בתוך, אם תעמוד בניסיון, אתה כמו נס להתנוסס, נס זה דגל. שאתה, מה עושים עם הדגל? מרימים אותו למעלה. נס להתנוסס. אז אם עמדת בניסיון זה נס, אבל אם היוון ניצח, אז ההפך. ומה היה הבעיה? הבעיה זה היה מתייוונים. היוונים היו הרבה פחות בעיה מהמתייוונים. אז מה הם רצו? להשכיחם תורתך. מי זה היה? זה לא היה היוונים, זה היה מתייוונים. להשכיחם תורתך. אז אם עשית משהו גדול לכבוד השם יתברך, למה תצפה? לניסיון. תזכרו את הדבר הזה. שאם עשית דבר גדול, צפה לניסיון. עכשיו עוד דבר בדבר הזה. הרי אתמול הזכרנו את הדבר הזה, שאם רוצים לתת למישהו עשירות בשמיים, והשטן, הסתרא אחרא, אחד מהחילות שלו, שומע שאתה הולך לקבל עשירות, אז מה הוא יבוא לעשות לך? שלא תקבל את העשירות? מה הוא ייתן לך כדי שלא תקבל את העשירות? דיברנו מזה אתמול. כעס. אז אם עשית איזה מעשה גדול ורוצים לתת לך עשירות מהשמיים, אז עכשיו יבוא ניסיון של כעס. אם תכעס, זהו, הלך עשירות. הבנו? אז הנושא הזה, אז הצניעות, הצניע לכת עם השם אלוקיך, זה דבר מאוד מאוד עיקרי ומרכזי בעבודת השם. ולכן אותו צדיק שהיה צנוע, לא יודעים את השם שלו עד היום, למה? כי הוא היה צנוע. אז הוא היה גלגול של הבעל שם טוב, אז זה היה לו זכות או לא זכות להתגלגל לתוך הבעל שם טוב? ודאי שזה זכות, זה היה לו עלייה להיות עכשיו עובד
יחד עם הבעל שם טוב, וכל מה שהבעל שם טוב עשה, יש רווח לנשמה שלו. הנשמות האלה שמתגלגלות בתוך הבעל שם טוב, אז כל מה שהוא עושה, הן מרוויחות, הערות. הן מרוויחות תוספת הערה לנשמה שלהם. אז הנושא הזה של צניעות, זה גם נושא שהוא זה נושא ארוך מאוד מאוד, הצנע לכת עם השם אלוקיך. וזה כלל גדול בעבודת השם, לאיש ולאישה, צניעות. הצניעות לכל הכיוונים, אין צניעות נפשית, אין צניעות גשמית, אין צניעות בלבוש, אין צניעות במחשבה, אין צניעות בראייה, בשמיעה, בדיבור, צניעות. זה נושא רחב מאוד מאוד, הנושא של הצניעות. הצנע הלכת עם השם אלוקיך. אז כמה שאדם יותר צנוע, הוא זוכה יותר. כי צניעות, מה השורש שלה? ענווה. ביטול. אז זה עוד דבר שצריך להתבונן בו, שאנחנו צריכים לעבוד על הצניעות. לעבוד על הצניעות. עכשיו, מי היה מתגלה לבעל שם טוב הקדוש ומגלה לו, מלמד אותו תורה? אחיה השילוני. אחיה השילוני הוא היה מהתקופה של משה רבנו, אחיה השילוני היה בזמן משה רבנו, והוא חי מאות שנים. הוא הגיע עד דוד המלך, זה יותר מ... כן, נכון. זה יותר ממאות שנים. אחיה השילוני היה מורו ורבו של הבעל שם טוב הקדוש 10 שנים. ולימד אותו את כל התורה כולה. וכשהגיעו בלימודם לסוף התורה, לפסוק לעיני כל ישראל, אמר לו, דרך אגב, תסתכלו את הפסוק לעיני כל ישראל. איזה ראשי תיבות זה? איזה ראשי תיבות זה? לעיני כל ישראל. כלי. אז אנחנו הכלים, עם ישראל הוא הכלים של הקדוש ברוך הוא, אבל כלים, לעיני כל ישראל. מי זה כל ישראל? כהנים, לוויים וישראל. כל הכבוד ל... 770, אבל יש לנו היום שני 770, אנחנו עלולים להתבלבל. נכון. אז אני עושה ניחוש שה-770 הזה זה גולדי. אז כל ישראל, מי זה כל ישראל? כל ישראל זה... כל ישראל, לעיני כל ישראל זה כלי. כל ישראל זה כהנים לוויים ישראל. אין עוד אפשרויות בישראל. אבל מה קרה מבחינת עם ישראל, כשהוא הגיע איתו אחיה השילוני, עם הבעל שם טוב הקדוש, עם הבעל שם טוב הקדוש, הוא הגיע איתו ללמד אותו את עיני כל ישראל, עם ישראל הרוויח. למה? כי מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, עכשיו אתה ישראל, את ישראל, ישראל השם שלך וישראל עם ישראל, אתה הרוד של ישראל, צריך אתה להתגנות לעיני כל ישראל. והבעל שם טוב הקדוש הסכים להתגלות או לא הסכים להתגלות? לא הסכים להתגלות, הוא לא רצה להתגלות. כמה שנים הוא לא התגנה, למרות שאחיה השילוני אומר לו שהחליטו בשמיים שאתה מתגלה. הוא
כן, נכון. הוא לא התגלה 6 שנים. וכמה שנים הורידו לו, כמה עוד שנים הוא היה צריך לחיות, הבעל שם את הקדות? עוד 6. אם הוא היה מתגלה, אם הוא היה מתגלה באותו זמן, אז היה לנו את הבעל שם את הקדוש עוד 6 שנים. הוא סירב להתגלות 6 שנים, הסתלק מן העולם 6 שנים פחות. אז הנה מה שאמרתם, צדקתם 100%, הנה זה יהיה כתוב עכשיו, קלטתם בול. אמנם נשמת הצדיק הנסתר שהוא אב טיפוס של כל הצדיקים הנסתרים, כל הנסתרים יש להם עצני הלכת. נו, אז מה יש אם אנחנו נהיה קצת צדיקים נסתרים, או הלוואי בינוני נסתר? מה יש אם אנחנו נהיה הלוואי בינוני נסתר? זה טוב או לא טוב להיות הלוואי בינוני נסתר? את צריכה לדעת בצורה הכי פשוטה, יש אין סוף סיפורים בפרט בספרים שלי, אז אם תקראו את הספרים שלי, המון מהסיפור, דרך אגב קיבלתם עוצמת הגישור, קיבלתם את הספרים שלי? בסדר, אתם יכולים לקחת. אני אכתוב לך אצל מי יש את הספרים. אתם יכולים לקחת. עכשיו, כן, נכון, נכון. כדאי להזדרז, עוד מעט לא יהיה. זה ממש יורד הכמויות בקצב אדיר. נכון, נכון. אז ככה. לשאלה שלכם, איך שייך עצני הלכת וגם להיות צדיק. אז לדוגמה זה הבעל שם טוב, ולדוגמה זה המון צדיקים. אתה רואה צדיק מול העיניים שלך, ואתה חושב, הוא צדיק גלוי. אז התשובה היא שהוא לא צדיק גלוי, צדיק נסתר. מה שאתה רואה, מה אתה רואה? אתה רואה טיפה מים אוקיינוס. לדוגמה הבעל שם טוב. כל מי שהכיר את הבעל שם טוב הקדוש, אז הוא הכיר אותו, הוא חשב שהוא צדיק גלוי, לא, בעל שם טוב היה צדיק נסתר גם כשהוא היה גלוי. הבנו את התשובה? מה שאנחנו מכירים את הצדיק זה רק את החיצוניות שלו. אני ראיתי את הרבה, וכל פעם שהייתי, או הרבה פעמים שהייתי רואה את הרבה, הרי הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק קדוש ברוך, אמר עליו לדן ברנש, הייתי אומר, כל פעם, או הרבה פעמים שראיתי את הרבה, הייתי אומר זה לא בן אדם, זה שכינה שורה עליו, זה לא בן אדם. ככה הייתי מרגיש. ואז הייתי צעירצ'יק. בטח, הצדיקים הגלויים הם נסתרים מאוד, בטח. אמנם נשמת הצדיק הנסתר, שהוא אב טיפוש של כל הצדיקים הנסתרים ששכנה בגופו של הבעל שם טוב, לא איבדה את תכונתה גם כשנתגלה הבעל שם טוב לעיני כל העולם, אז היה לו בחינה יותר נסתר מגלוי, הבעל שם טוב מה הוא היה יותר? יותר גלוי מנסתר או יותר נסתר מגלוי? מה הבעל שם טוב היה? ברור שהוא היה יותר נסתר, יש לנו בכלל השגה מזה הבעל שם טוב, אפילו מי שחי איתו, אפילו התלמידים שלו, המגיד הקדוש אמר על הבעל שם טוב שאם הוא לא היה יודע שהבעל שם טוב הוא ילוד אישה, הוא לא היה מאמין שהוא ילוד אישה. המגיד זה התלמיד שלו, אתם יודעים באיזה דרגה היה המגיד, אחרי זה הוא נהיה ראש בני ישראל המגיד. הוא אמר על הבעל שם טוב הקדוש שהוא לא מאמין שהוא ילוד אישה. אז ברור שהנסתר בצדיק, מה שאנחנו ראינו את הרבה, יש לי איזו השגה ברבה? ראיתי את הרבה, לבוש עם כובע, עם סירטוק, עם גרטל,
שם נעליים אפילו, נעליים הרבה שם. יש לי איזה, יש לי איזה השגה ברבה? ועם כל המופתים, ועם כל, יש לי, אפילו, כלום, יש, ראינו את הרבה, יש לנו איזושהי השגה ברבה? נכון. אמנם נשמת הצדיק הנסתר שהוא אהב טיפול של כל הצדיקים הנסתרים שכנה בגופו של הבעל שם טוב הקדוש לא איבדה את תכונתה גם כשנתגלתה, כשנתגלה הבעל שם טוב הקדוש. בקיצור נשאר נסתר. נו, ברוך השם. לעיני כל העולם. גם אחרי התגלותו של הבעל שם טוב הקדוש הוא לא איבד את אותה צניות. שהרי הגלגולים אצל הצדיקים גורמים רק לתוספת עילוי ולא לחיסרון חס ושלום. זאת אומרת, שיש השפעה של הצדיק הנסתר מצפת מזמן האריזה על הבעל שם טוב או אין השפעה? כן, יש השפעה של הצניות, יפה. אבל זה, הכל זה, הכל זה בתוספת, תבינו את הנקודה, הכל זה בתוספת. זה לא שזה בא ונשאר אותו דרגה, מה הועלנו? כל העניין הוא שזה נהיה תוספת. אז גם לצדיק, גלגול זה חסד, כי יש לו תוספת. זה כלום, המופתים ביחס ל... המופתים ביחס לצדיק זה כמו שאנחנו אוכלים קוגל. מופתים אצל צדיק זה דבר קטן, מה זה דבר גדול אצל צדיק להחזיר בתשובה. בטח לא רואים את הפנימיות של הצדיק, יש לנו בכלל השגה בצדיקים. לומדים בספרים, בשביל זה הוצאנו את הספרים האלה וחילקנו אותם בשביל שיהיה לכם קצת השגה בצדיקים, משהו בזה נגיעה טיפה מים אוקיינוס. אז עכשיו פתאום אנחנו רואים שגם בשביל צדיק גלגול זה חסד, רשע זה חסד בשבילו כי הוא מתקן, אבל אנחנו עכשיו רואים שבשביל צדיק זה גם חסד, כי מתווסף בו אורות. קלטנו את הנקודה של הפרק הזה? הנקודה היא ש... שהצדיק גם יש לו תוספת בגלגול, אז הוא מרוויח מזה. לכן הגלגול הוא חסד לצדיק. גלגול מה גימטריה? מי זוכר למדנו את זה? מה גימטריה של גלגול? חסד. אז אנחנו, כל תורת הגלגול זה חסד. הקדוש ברוך הוא 72 חסד. הקדוש ברוך הוא רב חסד, ולכן הוא עשה את הגלגולים כדי להשפיע חסד. עולם חסד ייבנה. לכן הגלגול הוא... בטח, בטח, ברור. נתנו דוגמאות לזה. נתנו הרבה דוגמאות לזה. בואו נשאל אתכם לאלה שכבר שמעו אותה, שיודעים את זה. יפה. אז הנה כבר ענו לך דוגמה אחת. יעל, יעל, אשת חבר הקנלי, היא הייתה גויה. גויה. והיא עשתה, היא הייתה נשואה. והיא עשתה מעשה נגד הנשואים כאילו, והיא הצילה את כל עם ישראל. מה הקדוש ברוך הוא גם עלה? הוא הביא אותה בתוך בתוך יהודי, הייתה גויה, בתוך גבר, הייתה אישה, הביא אותה בתוך גבר, הייתה גויה, הוא הביא אותה בתור יהודי, הביא אותה בתוך נביא, הביא אותה בתור כהן גדול, ראש הדור. יעל, שהייתה גויה, התגלגלה לתוך
אלי, זה בדיוק אותו אותיות. דוגמה נוספת, בטח, זכות שהצילה את עם ישראל. עכשיו, דוגמה נוספת, מי מהאבות שלנו, מי מהאבות שלנו הוא גלגול של אישה? יצחק, יפה, כל הכבוד. יצחק הוא היה חווה עמנו. אישה הראשונה בעולם. יצחק הוא הגלגול של חווה. אבל בסדר, זה רק בשביל לענות. והפוך גם, והפוך גם יש. מי שבא על גויה, יהודי שבא על גויה, יכול להתגלגל בגויה. אז זה גויה, הגויה הזאת יכול להיות שהייתה יהודי בגלגול הקודם. והיא צריכה מאוד מאוד להיזהר לא להחתיא יהודי עכשיו. הגויה הזאת, צריכה מאוד מאוד להיזהר לא להחתיא יהודי עכשיו. לכן הגלגול הוא חסד לצדיק, שהרי פעם הראשונה אותו צדיק לא יכל להתגלות, כי גילוי הוא מעמד שסתר את עצמיותו, ועכשיו זכה להתגלגל ולהתגלות בלי שהגילוי יסתור את צניותו העצמית. היות והוא בא בתור מתלווה לנשמה החדשה, אז הוא נשאר נסתר, והוא בנשמה החדשה הוא גלוי, אבל הוא נסתר, הוא הנסתר של הגלוי. אם כן, חלק נסתר הצניות הטבעית של הבעל שם טוב הקדוש, הוא הלבוש הפנימי של נשמתו העיקרית. אנחנו על הרבי לא יודעים. הרבי מן הסתם הוא השפשטות של משה. לא יודעים. לא שמעתי שמישהו מדבר מזה. סוד נשמת הרב סעדיה גאון, כל ימיו בתשובה, שינוי תודעה, גלגול מחיים. כן, כל רבי הוא התפשטות משה שבכל דור. התפשטות הדר, משה בכל דור. עכשיו, הרב סעדיה גאון, זה היה לו משהו, עבודה נפלאה, הלוואי עלינו. מה היה העבודה של הרב סעדיה? אני רואה שיש פה מזל מבאר שבע, לקחתם כבר את הספרים מליה, אצל ליה בבאר שבע יש את הספרים, ניתן לקבל אותם שם, וכדאי להזדרז, כי עוד מעט זהו כבר יותר לא נוכל להגיד שיש ספרים, כי לא יהיה. היות ויש פה חדשים, אז אני אגיד לכל החדשים ככה. יש ספר הזה, נפלאות הנשיאים, רבותינו נשיאנו. יש את הספר הזה, נפלאות הצדיקים ב', כי א' כבר לא ניתן להשיג. אז הספרים האלה ניתן להשיג אותם, לקבל אותם, לשם זיכוי הרבים, וזה פצצת אטום הספרים האלה. למשל, הרמק הקדוש, היום זה היורטייט שלו, אז יש עליו בספר. וזה מסודר לפי יורטייטים של צדיקים. אז למשל, על הרמק הקדוש, שהוא קודש הקודשים, אז יש עליו בספר, אז מי שאין לו את הספר. עכשיו, ניתן לקבל אותו לזיכוי הרבים, אצלנו, תכתבו בבקשה, אני מאוד אודה לכם אם תכתבו, אצלי בכפר חבד, חוב ספר התניה 5, וגם תכתבו את המספר פלאפון שלי, ניתן לקבל אותו אצל משפחת אבן חן, בזיכרון יעקב, ענת, ברשותכם, תרשמו בבקשה את הטלפון הטלפון שלכם. ניתן להציג אותו בבאר שבע אצל ליה,
מי יכול לרשום את הטלפון שלי, בבקשה, הנה, זה של ענת. מי יכול לרשום את הכתובת שלי? וניתן להשיג אותו בירושלים, אצל לימור, בר שלום, רחוב, הנה, אצל, ניתן להשיג אותו אצל גברת כוכבי באפולה. מי זוכר? בגבעת שאול 7. לא גבעת שאול, קריית משה 7. הנה, ליה, כתבו לכם, יישר כוח. כן, והטלפון שלי, אתם יודעים אותו, לא? 053-770-772. מי שגר באשדוד, ניתן להשיג אותו באשדוד, אז הנה אני אגיד לכם, לימור בר שלום, זה בירושלים. מישהו שיכתוב בבקשה, 050-338-0085. אז אם מישהו מאשדוד שיכתוב, אז אני אתן לכם עוד מספר טלפון באשדוד. תודה. זה לימור בר שלום בירושלים. טוב, בוא נתקדם. עד שעה שש נלמד בלי נדר. מה מצב הדגים המרוקאים? מוכנים כבר? מה מצב החמים? מה מצב הסלטים? אתם יודעים מה ההבדל בין אשת חיל אשכנזית לאשת חיל ספרדית? אשת חיל אשכנזית מכינה סלט חי, ואשת חיל ספרדית מכינה חי סלטים. נו, הכל מוכן? הכל מוכן לשבת קודש? לכבוד שבת קודש, בעזרת השם יתברך. טוב, אז תוך כדי תשמעו את זה. תשמעו את השיעור, תכינו ויהיה לכם טעם של גלגולים בשבת. נו, יפה, יפה. כן, נכון, נכון, נכון. טוב, מה החידוש הגדול והעצמי של הרב סעדיה גאון? כל ימיו בתשובה, הלוואי עלינו. הוא היה צדיק כל ימיו בתשובה. אנחנו הלוואי בינוני והלוואי כל ימינו בתשובה. הלוואי, זה עבודה גדולה. החידוש הגדול והעצמי של הרב סעדיה גאון הייתה כל ימיו בתשובה. מסופר שפעם אחת התארח רבנו סעדיה גאון, שהיה ראש לכל בני הגולה אצל אדם עמיד. מה הוא היה רבנו סעדיה גאון? הוא היה רבי של הדור, הוא היה משה רבנו של הדור. אבל הוא גם היה נסתר. היו כאלה שידעו שהוא רבנו סעדיה גאון, והיו כאלה שלא ידעו. אז פעם אחת הוא התארח אצל אדם עמיד, אדם עשיר, שירח וכיבד אותו יפה כמו כל אורח אחר. אבל הוא לא ידע שזה רבי סעדיה גאון מתארח אצלו. זה כמו שהרבי יבוא אליכם הביתה, ואתם לא תדעו שזה הרבי, ולא אליכם, כי כל אחד יודע מי זה הרבי. אבל מישהו שלא יודע מי זה הרבי, הרבי מתארח אצלו. אלא שלא ידע שהוא הרב סעדיה, רבנו סעדיה גאון בכבודו ובעצמו. למחרת, אחרי שרבנו סעדיה גאון נפרד ועזב את הבית, גילו למארח את זהותו של האורח. והוא נבעל מאוד וכמעט שהתעלף. תאר לך שאתה מארח את הרבי אצלך בבית ולא ידעת שזה הרבי. הוא רץ מיד אחרי העגלה שהסיע את רבנו סעדיה גאון, נפל לרגליו והתחנן ואמר לו שהוא לא ידע את זהותו האמיתית, הוא ביקש מחילה על שלא כיבד אותו כראוי למעמדו.
רבנו סעדיה גאון הרגיע אותו ואמר לו שהכל היה בסדר ואין על מה למחול. אבל מה למד רבנו סעדיה גאון מהדבר הזה? כתב שהוא למד מהמעשה הזה את מהות מצוות התשובה, למד לעשות תשובה. מה כוונת חז"ל כשאמרו שצריך אדם להיות כל ימיו בתשובה? למה? כי הקדוש ברוך הוא כל יום אנחנו עובדים אותו, אבל לא ידענו שאתה הקדוש ברוך הוא, אז כל פעם שיש לך השגה יותר גדולה מי זה הקדוש ברוך הוא, אתה לומד חסידות, אז כל פעם יש לך השגה יותר גדולה מי זה הקדוש ברוך הוא, אז אתה צריך לעשות תשובה, כי מה, אתה לא עבדת אותו לפי הערך החדש שעכשיו למדת. אז הוא אומר ככה, רבנו סעדיה גאון, כל יום חדשים לבקרים, כל יהודי צריך להרגיש ולחשוב כמו אותו בעל הבית שירח את רבן סעדיה גאון, שככל שמכבדים את הקדוש ברוך הוא, עדיין לא מספיק מבינים ומכירים את מעלתו התברך. כל בוקר צריך לקום עם מוחין חדשים, ולדעת שכל העבודה של אתמול הייתה ללא הכרה מספקת של האלוקות, וככל שמשתדלים עדיין, כל המעשים הטובים הם כקוף בפני האדם, כיוון שקוף אין לו דעת, ועכשיו ברוך השם נולדים מחדש כאדם, מכירים במי שמה והיה עולם, שלא לבדו ראוי להתפלל ולעבוד, תהליך זה חוזר מדי יום, ביומו, חדשים לבקרים. דבר זה הוא שינוי תודעה מוחלט ודוגמה לגלגול מחיים. אז מה זה? זה סוג של גלגול שכל יום יש לך תודעה חדשה, יותר גבוהה, באיך לכבד את הקדוש ברוך הוא. מה ההתבוננות פה? ההתבוננות פה היא שזה גלגול מחיים, התודעה החדשה, גלגול מחיים. זאת הכוונה לביטול כל ימיו בתשובה. עליית המוחין מחיל אל חיל עד אין סוף ממש. ופה יועיל לכם מאוד מה שלמדתם בשבעה שיעורים האחרונים באדמו"ר האמצעי. מה למדנו? המשכת אור המקיף לאור הפנימי, הכאה, מתי ולא מתי, זוכרים? אז תראו, תסתכלו. עבודה זו נקראת בלשון הקבלה והחסידות, המשכת אור מקיף לתוך אור הפנימי. מה שאתמול היה מקיף נעשה היום פנימי, ונמשך במקומו מקיף חדש, וכך מדי יום ביומו. אז על מנת להסביר את זה במילים פשוטות, בוא נסביר ככה. יש לך המון מים, יש לך כלי, אתה מכניס את הכלי למים. מה שהמים שבתוך הכלי זה מים פנימי, מה שהמים מסביב זה מים מקיפים. פשוט. עכשיו, אם הכלי גדל, איך הכלי שלנו גדל, על ידי תורה ומצוות, תשובה, צדקה, תפילה ומעשים טובים, אם הכלי גדל, אז מה שהיה קודם אור מקיף, עכשיו הוא נהיה, היות והכלי גדל, אז מה הוא נהיה עכשיו? הכלי גדל, אז מה נהיה? נכנסו בו מים, אז מים שהיו קודם מקיפים, עכשיו מה הם? הם פנימיים. רפואה שלמה. אסתר בת זוהרה. זוהריה או זוהרה? זוהריה. רפואה שלמה לך וכל בני ישראל. אז כל יום שאנחנו עושים עוד מצוות שלא עשינו אתמול, אז מה שהיה אתמול אור מקיף, עכשיו הוא נהיה אור פנימי. לימור, היות ויש לנו, לא לימור, ענת, היות ויש לנו פה חדשים, אם את יכולה בבקשה לכתוב להם, אם מישהו רוצה להצטרף לשיעורים, לכתוב להם את הלינק. עניין זה של כל ימיו בתשובה הוא ביטוי לעבודת הדעת. דעת הוא פנימיות ונשמת זיר אנפי, נשמת המידות. לכן לפי שלמות הדעת, כך הם המידות אהבה, עירה ורחמים. הרי על מה באנו פה לתקן את עץ הדעת? טוב ורע. עבודת הדעת זה העבודה של כל ימיו בתשובה.
רק שנייה. ענת, יש לך את הלינק לאיך מצטרפים? הנה, יש פה מי שרוצה להצטרף. הנה, תודה, ישר כוח גדול. תודה. אז הנה, מי שרוצה להצטרף, יש לכם את הלינק. בעזרת השם, שנזכה לבית המקדש השלישי. אז מה זה עבודת הדעת? דעת ופנימיות ונשמת זיר אנפין, נשמת המידות. אז דעת זה כל ימיו בתשובה. לכן שלפי שלמות הדעת כך הם המידות, אהבה, העירה והרחמים. אז כמה שהדעת, אנחנו כבר מסיימים פה עד כאן, עוד טיפה אנחנו מסיימים להיום. אז כמה שהדעת שלך הוא יותר מתוקן, ככה אהבת השם שלך, עירת השם שלך והרחמים שלך יותר מתוקנים. ועיקר יישוב הדעת הוא על ידי, עיקר יישוב הדעת הוא על ידי, שמחה. עיקר, אז אם מישהו לא בשמחה, אז איזה יישוב הדעת? בלבול הדעת. מי שלא בשמחה, אין לו יישוב הדעת. כן או לא? מי שלא בשמחה, יש לו יישוב הדעת או אין לו יישוב הדעת? אם מישהו בבלבולים, מה חסר לו? שמחה. חסר לו שמחה. עיקר יישוב הדעת הוא על ידי שמחה. אז אפשר שלא להיות בשמחה? אם אתה לא בשמחה, אז אתה בבלבולים. בלבולים זה אותו דבר כמו גלגולים, רק עם ב' ולא עם ג'. בלבולים, גלגולים, זה בדיוק אותו דבר, רק זה עם ב' וזה עם ג'. אז הדעת זה דבר חשוב ביותר. הנה, המידות הם עיקר האדם. על מה באנו לפה לעולם? על עבודת המידות. ובאנו לפה על לתקן את חץ עץ הדעת. דעת טוב ורע. המידות הם עיקר האדם, ושלמותם הוא על פי גדלות דעתו. אם דעתו קטנה כמו של ילד קטן, הנה, יש לי פה פלסטיק שאין לו שום משמעות, הנה, פלסטיק שאין לו שום, פעם היה לו משמעות, הוא היה מכסה של הזריקה של האינסולין, אבל עכשיו אין לזה משמעות, אתן את זה לתינוק, כן, והוא יעשה ככה וככה וככה, עכשיו תנסה לקחת לתינוק את הפלסטיק הזה שאין לו שום משמעות, מה יקרה? מה יקרה אם תנסה לקחת לתינוק את זה? יהיה עזקה, יהיה סירנה, נכון? למה? כן, כן, אנחנו כולנו מסיימים, עוד כבר כאן בו אנחנו מסיימים. אומרים את הקטע הזה ומסיימים. הוא יצרח, למה הוא יצרח? כי יש לו דעת קטנה, ואז אתה לוקח לו משהו קטן, זה אצלו גדול. אותו דבר בין הבעל לאישה, מי שהדעת קטנה, רבים על דברים קטנים. מי שיש לו דעת גדולה, רבים על דברים גדולים. זה כמובן היה מילתא דבדיחות. ושלמותן על פי גדלות דעתו, אם דעתו קטנה, מידותיו הם כילד קטן שאוהב דברים קטנים ולא חשובים. ככל שדעתו גדלה ושלמה יותר, כך גוברת אהבתו לאמת, לאהבת המקום ברוך הוא. השם אלוקיכם, אמת. העבודה של עלייה מחיל אל חיל במודעות היא עבודה של חידוש המידות. כיוון שהמודעות היא פנימיות המידות, לכן הלבוש הזה הוא לבוש אמצעי, ולשון הקבלה תיקון המלאכים שמתו בעולם הנקודים. עד כאן להיום, שבת שלום ומבורך, ושתזכו לכל הברכות, שיהיה לכם שבת, שממנה ממשיכים לתוך השבת, שהיא שבת מנוחה לחי העולמים, שיהיה השבת של הגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד וממש עכשיו,
והקדוש ברוך הוא ייתן לכם את, לכל עמו ישראל ולנו בכללם, את כל הברכות בגשמיות וברוכניות, ומה שאתם צריכים, תקבלו בעזרת השם יתברך, והכל מידו הגדולה, הרחבה, הקדושה והקדושה בגימל. שבת שלום ומבורך. נו, היה שיעור מתוק מדבש או לא? שהדבש לא יקלקל את הדג המרוקאי.